נמשיך פה. אז מה, הבן אדם רגיל להאשים את המציאות שהיא לא מובנת, אבל הוא לא מבין שהמשוגע זה הוא. נכון. תבינו משהו מסוים, בן אדם רע לו רק כי הוא לא מבין את המציאות. הוא אומר, המציאות הזאת משוגעת, לא ברורה, לא מבין מה האינטרס של אלוהים, באיזה זכות הוא עשה לי, מה הוא מצפה, מה הוא מתכנן. הוא רוצה ממני. זאת אומרת, הוא חושב שאלוהים משוגע. אבל לא מבין שהוא המשוגע, שהוא עצמו משוגע, שלא מבין את עצמו, ואז נדמה לו שהמציאות היא משוגעת. כאילו המשוגע, הוא עצמו משוגע, לא מבין את עצמו, הוא לא באמת מבין מה קורה איתו, הוא לא מבין למה הוא אוכל, הוא לא מבין למה הוא שותה, הוא לא מבין למה הוא אוכל, הוא לא מבין למה הוא קם, הוא לא מבין כלום. מי הוא לא בכלל? הוא לא מבין שום דבר, הוא לא מבין למה הוא קיים, לא מבין שום דבר, אבל נדמה לו שהמציאות משוגעת. לא, לא, אתה משוגע, אתה צריך להיות נורמלי. ועל האדם להבין שאם הוא לא מבין את המציאות, הרי שזה אומר שהוא משוגע כפשוטו ממש. מי שלא מבין את המציאות הוא משוגע, סוף לסוף, בלי להסתבך יותר מדי. מי שאומר לך שמי שרוצים הוכחה שהוא משוגע, אם יש לך שאלות על המציאות, סימן שאתה משוגע. כי מי תחכם, איך יש לך שאלות על המציאות? מי מחליט מי משוגע ומי חכם? המציאות היא תחליט, לא אתה תחליט, מה לעשות? אתה חי במציאות שהיא מחליטה מי זה משוגע ומי זה חכם. מה זאת אומרת? אתה אומר שמציאות זה אני, אז אני מחליטה. לא, המציאות, תלוי מי, שאת אומרת, המציאות זה אני, השאלה למי את מתכוונת. אם את מתכוונת למציאות, כאילו, אם יש לך שאלות על המציאות, זה אומר שאת משוגעת. בסדר. כי אם את המציאות, את אמורה להבין את עצמך. כי המציאות הרי בראשון מבין את עצמה, הוא עושה את זה. כל עוד אני לא מבינה את עצמי, אז אני משוגעת, כי אני לא מבינה את עצמי. נכון, ולכן אני לא מבוצה את המחרות מזה שאת כל הזמן עושה הפרדה בינך לבין משוגעים. זאת אומרת, כן, הוא משוגע, הוא משוגע, אבל זה לא נכון, מה את שונה מהם? במה את שונה מהם? הוא משוגע בצורה אחת, הוא משוגע בצורה אחרת. זהו, אני רואה את השיגעון שלו, לא יצא לי. נכון, אבל תביני שכל אחד שלא מבין את המציאות הוא משוגע. הלאה, פסקה הבאה.